והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא ייחם לו, ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה ותולה בעמדה לפני המלך, ותילו סוכנת ושכבה בחקיך, וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימסעו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת, ותשרתהו, והמלך לא ידע. ואדוניה בן חגית מתנשא למור, אני אמלוך. ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. ולא עצה בו אביו מימיו למור, מדוע ככה עשיתם? וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה בצדוק הכהן. ובניהו בן יהוידע ונתן הנביא ושמעי וראי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל, ויקרא עם כל אחד בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך. ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית ואדוננו דוד לא ידע. ואתה לכי יעצך נעצה ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה, לכי ובואים אל המלך דוד ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי, ומדוע מלך אדוניהו, הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחריך ומילאתי את דבריך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלך, ותאמר לו אדוני אתה נשבעת באדוני אלוהיך לאמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאים. ועתה הנה אדוני המלך, ועתה אדוני המלך לא ידעת. ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולביתר הכהן וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה אדוני המלך עיני כל ישראל עליך,
להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בם, ויגידו למלך למור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצם. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי, כי אם ירד היום, ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרם לכל בני המלך, ולשרי הצבא ולביתר הכהן, והינם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו, ולי אני עבדך, ולסדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידם, ולשלמה עבדך לא קרם. אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך, מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו? ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבא, ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיקוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר יחים אדוני המלך דוד לעולם. כה עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסוהו בבגדים ולא יחם לו, ויאמרו לא עבדיו יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה, ועמדה לפני המלך ותהילו סוכנת, ושכבה בחקך וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפת מאוד, ותהי למלך סוכנת, ותשרתהו והמלך לא ידעם. ואדוני הבן חגית מתנשא לאמור, אני אמלוך, ויעשלום רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשיתם? וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדם אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה, ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה, בצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע,
ונתן הנביא ושמעי ולעין, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומלי, עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל. ויקרא אל כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו לא קרב. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית אדוננו דוד לא ידע. ועתה לכי יעצך נעצה ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת על אמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי. ומדוע מלך אדוניהו הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך, ויאמר המלך מה לך? ותאמר לו אדוני אתה נשבעת באדוני אלוהיך על אמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי והוא ישב על כיסי. ואתה הנה אדוני המלך ואתה אדוני המלך לא ידעת. ויזבח שור ומלי וסון נרוב, ויקרא לכל בני המלך ולביתר הכהן וליואב שר הצבא ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה אדוני המלך הנה כל ישראל עליך להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עוד אינה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לבני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי, כי ירד היום ויזבח. שורו לי בצון אל הרוב ויקרם לכל בני המלך ולשרי הצבא ולביתר הכהן, ואינם אוכלים משותים לפניו. ויאמרו יחי המלך אדוניהו ולי אני עבדך ולצדוק הכהן ולבניהו בן יהוידע ולשלמה עבדך לא קרא. אם מת אדוני המלך נהיה הדבר הזה ולא הודעת את עבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. ויען המלך דוד ויאמר קראו לי לבת שבע, ותבוא לפני המלך ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר
היה אדוני אשר פדה את נפשי מכל סרם, כי כאשר נשבעתי לך, אדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיקות בת שבע פעים ארץ, ותשתחו למלך ותאמר, יחי אדוני המלך דוד לעולם, כה עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.